עכשיו לקבל מכה. לא חזק מדי, לא חזק. מאיה, לא חזק. תיזהר עידו שלא תעוף קדימה. עידו, לך תאכל מצה. עידו בוא לישון. עידו בוא לישון. כן. הולכים לישון. יאללה, הולכים לישון. עידו, אתה מושך לך השיער. יאללה, עידו, אתה בא לישון איתי? לא עוד מעט, עכשיו. יאללה, אני ומאיה הולכות לישון. אתה בא גם? לא. בוא לישון איתנו. טוב? אתה בא לישון איתנו, עידו? עידו, אתה בא לישון איתנו? לא. אתה נשאר פה לבד? אתה נשאר פה לבד? לא. תיזהר. אתה הולך לאכול מצה?